לוחמי ולוחמות הדמוקרטיה. מאז הודעת ראש הממשלה על דחייה זמנית, או כמו שהוא קרא לה, השהיה עם A של חוק הדיקטטורה הראשון, אני שואל את עצמי, מה הלאה? והאם זה בכלל הישג או כישלון? והכי חשוב, האם הדמוקרטיה הישראלית יצאה מכלל סכנה? ביממה וחצי האחרונות דיברתי עם מומחי משפט, עם ראשי שב"כ לשעבר, עם מפכ"לים לשעבר, עם רמטכ"לים לשעבר, עם חברי כנסת מכהנים ולשעבר, עם מובילי קבוצות שונות במחאה, ועם לא מעט אנשים שמכירים את נתניהו אישית. כולם תמימי דעים לגבי שני דברים. הדבר הראשון הוא שנתניהו אינו כשיר יותר לנהל את מדינת ישראל. והדבר השני הוא שישראל כרגע היא מדינת סף דיקטטורית, ושהגורמים הקיצוניים שחטפו את נתניהו ומנצלים את חולשתו ימשיכו בניסיון להוביל את ישראל לאבדון. וכבר ראינו שהם לא בוחלים באמצעים, בשום אמצעים. הם לא רואים בעיניים לא את ביטחון ישראל, לא את כלכלת ישראל, לא את העם, הם רואים רק את האינטרסים הצרים שלהם. אבל מצד שני, וחשוב להגיד את זה, יש ברגעים אלו שיח בניסיון להגיע למתווה מוסכם אצל הנשיא. ויושבים שם גורמי אופוזיציה וגורמי קואליציה וגופים שמתעסקים עם משפט ועם דמוקרטיה, ואני חושב שחייבים לתת לזה איזושהי הזדמנות למען אחדות העם ולמען הדמוקרטיה. בקיצור, זו תחושה אמביוולנטית שמקשה עליי לענות לעצמי על השאלה, מה הלאה? התשובה הכנה שלי, וואלה, לא יודע. לא יודע מה יוליד יום. רבי יוחנן אמר שהנבואה ניתנה לשוטים, ולכן אני לא רוצה להתנבא. אבל אני כן רוצה לספר לכם מה אני מתכנן לעשות בשבועות הקרובים, כל עוד מתנהל משא ומתן אפקטיבי בבית הנשיא. אני לא מתכוון להוריד את הדגל. אני לא מתכוון להפסיק למחות, ואני לא מתכוון להוריד את הרגל מהגז. אני מתכוון להזכיר בכל דרך לממשלת חורבן הבית שאנחנו כאן, שהתעוררנו. בזכות החזירות והכוחניות שלהם אנחנו התעוררנו. ובכל מקום שהם ינסו להוציא לפועל מהלכים שפוגעים באופייה הדמוקרטי והליברלי של ישראל, אנחנו נחכה להם כחומה בצורה. לא ניתן להם להרוס את מערכת המשפט, לא ניתן להם להקים מיליציות, לא ניתן להם לפגוע בשוויון ובזכויות ובזכויות נשים, לא ניתן להם להחריב את מה שנבנה כאן 75 שנה. רוצים למשול? שימשלו, תפדל. הם ניצחו, שיטפלו בגיוון, שיעזרו לפריפריה, אני הראשון שישמח, שיטפלו בטרור, שיבנו באיו"ש, שיעשו כמעט כל מה שבא להם. אבל אין להם שום סמכות מוסרית או זכות לשנות את כללי המשחק. ללכת נגד העקרונות של מגילת העצמאות, ואין להם שום סמכות או זכות להחריב את ישראל מבפנים. פרקטית, אני מתכוון לעשות בשבועות הקרובים את הדברים הבאים. 1, להמשיך להפגין במוצ"שים בכיכרות ובצמתים. ובאמצע שבוע להפגין מול חברי כנסת, גם מהקואליציה וגם מהאופוזיציה, כדי שכולם יזכרו שעם ישראל לא נרדם בשמירה. 2, להוביל יחד עם אנשים מדהימים הקמה של גוף בעל כוח והשפעה, שיוביל את השיח שלנו, המחנה המתון, הליברלי, הדמוקרטי, גם במדיה, בשיח מול מקבלי החלטות ובגביית מדיניות. אנחנו לא נפקיר יותר את השטח לקהלת, למכון למשילות ודמוקרטיה, ולשאר הגופים המשיחיסטים הקיצוניים שממומנים על ידי גורמי הון עלומי שם ועלומי אינטרסים. והדבר השלישי שאני הולך לעשות, זה להוביל מהלך משמעותי של הסברה בקרב האחים והאחיות שלנו שעדיין תומכים ברפורמה. במטרה להעביר אותם אלינו למחנה הליברלי הדמוקרטי, כמה שיותר אחים ואחיות מהצד השני. גם באמצעות עוד סרטים ועוד תכנים ומעגלי שיח ושיחות עם מובילי דעה. אין ספק שהפתרון הנוח והקל זה שנותן אולי אפשרות לנשום לרווחה ולהניח את הדגלים ולעצור את המחאה, גם אם באופן זמני. אבל הדבר הנכון בעיניי לעשות לטובת מדינת ישראל הוא להמשיך במלוא המרץ בכל הצירים שציינתי. גם אם המחאה לא עולה מדרגה כרגע ברחובות, היא חייבת להמשיך בכל החזיתות, כי ממשלת חורבן הבית, וזה אתם צריכים לזכור, לא מתכוונת להרפות. היא מורכבת מאנשים קיצוניים, משיחיים, לאומנים, שהשתלטו על מרכזי הכוח ומשתמשים בנתניהו, המבוגר, החלש, הסחיט,
על מנת לשנות את פניה של ישראל. ואנחנו לא נעמוד מנגד ולא נתפשר על פחות מ100% דמוקרטיה, 100% פלורליזם ו100% שמירה על זכויות. חשוב גם לא לשכוח לרגע שנכון לכרגע ישראל היא עדיין מדינת סף דיקטטורית. ביבי, זוכר את הפצצה שלך מהאום? אז הפצצה האמיתית שמאיימת להחריב את ישראל היא לא הפצצה האיראנית, היא הפצצה שממשלת חורבן הבית בהובלתך גורמת, ולכן אנחנו ממשיכים. זו הזדמנות מעולה להגיד תודה לכל האנשים המדהימים, מאות אלפים של ישראלים וישראליות שלוקחים חלק במאבק הזה, ויצאו לצו 8 מטעם הדמוקרטיה. בזכות הנחישות האינסופית, אין מילים, יש לי דמעות שאני רק חושב על זה, בזכות הנחישות האינסופית שלכם, הצלחנו למנוע חקיקת חוק הדיקטטורה הראשון, ומדינת ישראל, לא אנחנו, מדינת ישראל ניצחה בסיבוב הראשון. אבל לצערי הרב, זה נראה שנכונים לנו עוד סיבובים, בקרוב מאוד, וחשוב להבין את זה. חשוב לשמור על הרוח, וחשוב לזכור את צדקת הדרך. הצדק איתנו, עם הרוב המתון, מכל קצוות הקשת הפוליטית. היינו רדומים, ונתנו לגורמים קיצוניים לגנוב לנו את המדינה. אבל לא עוד. התעוררנו, ואני בטוח ב1,000,000%, שמתוך הכאוס הזה, מתוך תחושת התסכול הזו, והקטסטרופה הזו, עם ישראל ייוולד מחדש, ומדינת ישראל תפרח חזרה. אולי זה ייקח שבועות, אולי זה ייקח חודשים, אולי זה ייקח גם שנים, אבל בסופו של דבר, הקיצוניים האלו יחזרו לשולי החברה הישראלית, שם מקומם. וישראל תבצר את מעמדה כדמוקרטיה ליברלית, יהודית, לעוד שנים רבות קדימה. הרצל אמר, עוד ב-1904, הוא אמר, קראתי פעם לציונות אידיאל אינסופי, ואני מאמין, ככה הוא אמר, באמת כי גם לאחר השגת ארצנו, ארץ ישראל לא תחדל מלהיות אידיאל. כי בציונות כפי שאני מבין אותה, ככה הרצל אמר, כלולה לא רק השאיפה לכברת ארץ מובטחת, כחוק בשביל עמנו האומלל, אלא גם השאיפה לשלמות מוסרית ורוחנית. על זה המאבק שלנו. לא על עוד חלקת הארץ, לא על הישג פוליטי, אלא על שלמותה המוסרית והרוחנית של ישראל. ולכן אין אופציה אחרת מלבד ניצחון. כי אם אנחנו ננצח, ישראל תנצח.